היום זה יום השנה להטלת הפצצה על הירושימה, פעם ראשונה שהוטלה פצצת אטום על עיר. שלושה ימים אחר כך הוטלה הפצצה על נגסאקי. הפצצות האלה הרגו מאות אלפי אנשים ובעצם ממשיכות להרוג עד היום. בכל העולם מציינים ביום הזה את האסון שקרה להירושימה ונגסאקי, אבל גם קוראים לעולם ללא גרעין, לא עוד הירושימה, לא עוד נגסאקי. אנחנו מאמינים שהדרך היחידה להגיע למצב של ביטחון מוחלט בפני נשק גרעיני, זה אם לא יהיה נשק גרעיני. היום אנחנו בישראל לא יכולים להתעסק רק בזה בלי לדבר על איראן. אי אפשר לדבר על זה בלי להילחם ולעשות הכל כדי שלא תהיה מלחמה על איראן. בסוף השנה הזאת יהיו שיחות, השיחות האלה יהיו בהלסינקי, כל מדינות המזרח התיכון, כולל ישראל ואיראן, מוזמנות אליהן. כל המדינות במזרח התיכון כבר הביעו הסכמתן העקרונית לשיחות, למעט ישראל. התקפה באיראן לא תמנע נשק גרעיני באיראן. התקפה באיראן תדחה נשק גרעיני באיראן. אבל היא תהפוך מדינה שעדיין לא קיבלה החלטה עקרונית אם היא בונה או לא בונה נשק גרעיני, למדינה שרוצה נשק גרעיני כי היא מדינה תחת התקפה. היא תהרוס את האופוזיציה באיראן, כמו שהאופוזיציה נהרסת בכל מדינה שמותקפת, תבעיר את המזרח התיכון, ולהפך תהפוך את השיחות לבלתי אפשריות. אני חושבת שהעמימות כרגע משרתת אך ורק את הממשלה שלנו מול האזרחים שלנו. מחוץ לישראל, לאף מדינה אין ספק, ישראל היא מדינה גרעינית. העמימות הזאת גורמת לזה שאזרחים במדינת ישראל לא חושבים על גרעין, לא מדברים על גרעין, אלא עם הגרעין האיראני. הרבה מאוד אזרחים בישראל אפילו לא יודעים אם ישראל היא מדינה גרעינית או לא. אני בשוק כשאני שומעת את זה, אבל לכן אזרחים לא יודעים את זה. ולא מדברים על דברים אחרים. יש לנו קור בישראל, שני קורים. אנחנו לא מדברים על קרינה, אנחנו לא דורשים לדעת איפה טומנים את הפסולת הרדיו-אקטיבית, אנחנו לא רוצים לדעת איפה מסוכן לנו ואיפה מסוכן לנו פחות, ומי בודק את הקור ומי בודק את הקרינה. אנחנו לא שואלים את כל השאלות האלה בגלל העמימות. אז אם כולם יודעים שאנחנו מדינה גרעינית, אבל פה לא מדברים על הדברים האלה, אינטרס של מי זה לשמר את העמימות בעצם? זה לא אינטרס של אף אחד שחי כאן. קודם כל המחיר. הערכות הן, אנחנו לא יודעים כי אנחנו לא יכולים לשאול את זה, הערכות הן שישראל מוציאה בשנה כ-7 מיליארד ש"ח, 7 מיליארד ש"ח על נשק גרעיני, על נשק שישראל אומרת שהיא לא תהיה הראשונה להציג למזרח התיכון, כן? אז על מה אנחנו מוציאים 7 מיליארד ש"ח בשנה? זה דבר אחד. דבר שני, ישראל נתפסת כמדינה לא אחראית, מדינה שיש לה נשק גרעיני, אבל מדינה שלא מדברת על הנשק הגרעיני שלה. אנחנו כאן לא מודעים לשיח, אבל בארצות אחרות ישראל נתפסת, כשמדובר על נשק גרעיני, כמעט כמו צפון קוריאה. כיום יש לישראל מונופול גרעיני על המזרח התיכון. המונופול הגרעיני הזה לא הפריע לחמאס להפגיז את תושבי הדרום במשך שנים, לא הפריע לחיזבאללה להפגיז סליחה את תושבי הצפון במשך שנים. אז איזה ביטחון בדיוק הגרעין הזה נותן לנו? פירוז שאנחנו מדברים עליו הוא לא פירוז חד צדדי, אנחנו לא מאמינים בצעדים חד צדדיים. אנחנו מדברים על השיחות שהמטרה שלהן היא לא רק מזרח תיכון חופשי מנשק גרעיני, אלא מזרח תיכון חופשי מנשק להשמדה המונית. בשביל זה צריכות כל המדינות לשבת ולשוחח. ואם זה לא יקדם שלום, אני לא יודעת מה יקדם שלום. בשנת 1995 התקבלה החלטה באמנה לאי-הפצת נשק גרעיני, שקוראת למזרח תיכון למפורז מנשק גרעיני. ב-2010, מאי 2010, אחרי עבודה מאומצת, גם של הרבה מאוד שגרירים, אבל גם של לובי של ארגונים אזרחיים, בין השאר הארגון שלנו, הנוסח שונה למזרח תיכון נקי מנשק להשמדה המונית, בדיוק כדי לאפשר לישראל להצטרף לשיח. ככה זה כבר לא שיחות חד צדדיות, זה לא רק על ישראל שהיא מדינה היחידה במזרח התיכון שמחזיקה נשק גרעיני, אלא שיח אזורי שמדבר על המזרח תיכון נקי מנשק להשמדה המונית שהרבה מדינות מחזיקות בו. לא רק זה, ישראל כל שנה, מה שכאן לא יודעים, חותמת באום על החזון של מזרח תיכון נקי מנשק גרעיני ומוסיפה ליד בסוגריים, או לא בסוגריים, נשק להשמדה המונית ורק אחרי שיהיה שלום. בינתיים ישראל מסרבת לשלום, אבל גם לא באה לשיחות שמטרתן להתחיל תהליך שקורה למזרח תיכון נקי מנשק להשמדה המונית. ואני רוצה שיהיה ברור, אף אחד לא מצפה שביומיים האלה של שיחות יתקדמו כך שישראל תצטרך לפתוח את מתקני הגרעין שלה. זה לא יקרה. אבל אולי יחליטו כל המדינות כצעד בונה אמון לחתום ולאשרר את האמנה שכבר נכנסה לתוקף נגד נשק כימי. יש לנו אינטרס שזה יקרה. אולי יחליטו לחתום על האמנה נגד נשק ביולוגי, אולי יחשבו ביחד על צעדים בוני אמון.
ויש צעדים בוני אמון, ויש רעיונות, גם למדינות הערביות, גם לנו. אנחנו יכולים פשוט לשבת ביחד ולעשות את זה. אבל אני רוצה להזכיר, כל המדינות הערביות חתומות על האמנה וחתומות על החזון של מזרח תיכון, נקי מנשק גרעיני ונשק להשמדה המונית. הן חתומות על זה. איראן חתומה על זה. רק ישראל לא.